בוקר טוב לכולם. אנחנו מאוד שמחים שוב להיפגש עם הרב יהודה בן ישי במסגרת הלימוד שלנו כל יום בשעה 10, זכות ללמוד ובזכות הקהילה אמונה שלמה. היום אנחנו נלמד מהר"ל מפראג. לימוד מבורך לכולנו. טוב, שבוע טוב חברים, ברוכים הבאים. אנחנו חוזרים ללימודים כל יום בשעה 10, כפי שהודיע עכשיו יוהן, על פי התוכנית שהתפרסמה ועוד תישלח אליכם. היום אנחנו לומדים את ספר נצח ישראל של המהר"ל. לפני פסח למדנו ספר אחר של המהר"ל, למדנו גבורות השם. זהו הספר של המהר"ל שמוקדש ליציאת מצרים. הספר הזה שאנחנו מתחילים ללמוד היום הוא ספר שעוסק בגאולה. בגאולה לא רק שהייתה, אלא בגאולה האחרונה. ולכן אחרי הלימוד על יציאת מצרים, מתוך הספר גבורות השם, עכשיו נתחיל את הלימוד לקראת יום עצמאות, בעזרת השם הבא עלינו לטובה, וכל ימי הגאולה שעכשיו אנחנו נמצאים בדרכם אליהם, נתחיל ללמוד את הספר נצח ישראל. הדבר הראשון שאני רוצה לעשות היום, זה להסביר את השם של הספר. מדוע השם הזה? נצח ישראל. המילים האלה, נצח ישראל, הם מילים מספר שמואל. ספר שמואל, א', פרק תדבב, אני אקרא לכם את מה שכתוב בפסוק. פרק תדבב, פסוק כ"ט בספר שמואל א', וגם נצח ישראל לא ישקר ולא ינחם. כי לא אדם הוא להינחם. כלומר, המהר"ל לקח את המילים האלה מהפסוק הזה. כדי להבין את המשמעות, אנחנו חייבים לזכור על מה מדובר בפרק הזה. בפרק הזה מדובר על המלחמה נגד עמלק, ששאול המלך קיבל לנהל. שאול המלך קיבל מצווה דרך הנביא שמואל. הוא קיבל כמצווה להילחם בעמלק. זו אחת משלוש המצוות שבני ישראל נצטוו עם כניסתם לארץ. מצווה ראשונה למנות מלך. שום תשים עליך מלך. מצווה שנייה, להילחם בעמלק. מצווה שלישית, לבנות את בית המקדש. דווקא לפי הסדר הזה, על פי זה, על פי העיקרון הזה, יש לנו עכשיו מלך, קוראים לו שאול, הוא מבנימין, שלא השתחווה לעשיו, ויש לו את הכוח להילחם בעמלק ולנצח אותו. אז הוא קיבל מצווה להילחם בעמלק. שאול יצא למלחמה נגד עמלק, אבל הוא לא השלים את המצווה. זה לא טוב. להתחיל מצווה ולא לגמור אותה, זה לא טוב. בא שמואל, אחרי ששאול גמר את המלחמה, ומאוד כעץ. הוא הוכיח אותו קשות על מה שהוא עשה. שהוא לא השלים את המצווה של המלחמה בעמלק. המלחמה הזאת, אמרנו אותה בפורים, היא מדור דור. ככה אנחנו גם בפרשת זכור, קראנו מסוף פרשת כי תצא על המלחמה, על המצווה להילחם בעמלק, וגם בקריאת התורה של פורים, בקריאת התורה של פורים, כן? מפורים אנחנו התחלנו את כל הבעיות
של עכשיו. מה אנחנו שמענו בקריאת התורה של פורים? שמענו שצריכים להילחם בעמלק דור דור, מלחמה לשם בעמלק דור דור. הקדוש ברוך הוא הכריז מלחמה על עמלק דור דור. מה זה המלחמה הזאת? המלחמה הזאת זה מלחמה נגד הרע. יש בעולם רע שהוא רע חינם. מה הכוונה חינם? הוא לא מחפש סיבות למה להיות רע. הוא לא צריך סיבות. זה רע בלי סיבות. הרע הזה קוראים לו עמלק. איך אנחנו יודעים? הוא תקף אותנו ביציאת מצרים בלי סיבות. היו סיבות? לא היו סיבות. אנחנו יצאנו ממצרים, אנחנו בדרך להר סיני, סוף פרשת בשלח, פתאום הוא בא, תוקף אותנו. תשאל את עמלק, למה אתה תוקף את ישראל? תשובה, ישראל זה הטוב, והוא עמלק לא רוצה הופעת הטוב. מה זה הופעת הטוב? הופעת הטוב זה הופעת השם בעולם. הודו לשם כי טוב. הודו לשם כי טוב. אם כן, כשעמלק נלחם בישראל, הוא נלחם בטוב. כלומר, הוא נלחם באפשרות שהשם יתגלה בעולם. הוא לא מוכן, הוא לא מסוגל להסכים להתגלות השם בעולם, להתגלות הטוב. הוא רוצה שהעולם, מי ינהל אותו? בני אדם. לא השם, דרך ישראל. הוא לא רוצה. אז הוא נלחם בישראל. מה אומר שמואל לתלמיד שלו, המלך שאול? הוא אומר לו, תדע לך, לא הצלחת. הייתה לך אפשרות, אתה שאול, הייתה אפשרות שאתה תנצח את המלך, ואתה תמחה את זכרו מתחת השמיים. ולא עשית את זה. הוא חמל על המלך, הגג. אנחנו זוכים מפורים, אמן האגגי, נכון? למה קוראים לו אמן האגגי? כי הוא מצאצאי הגג, הגג שהוא המלך של המלך, והוא גם חמל על הצון, על כל בעלי החיים שהיו להמלך. היה אסור לקחת את השלל הזה. אומר לו שמואל, תדע לך, אתה לא הצלחת. לא עשית את המשימה כמו שצריך עד הסוף. אבל, חבל שאתה לא גמרת את המשימה הזאת. אבל, אין ייאוש. למה? כי עם ישראל ימשיך. נצח ישראל לא ישקר. יש עמים שמצליחים, אבל אחר כך נעלמים, נופלים. הם לא מצליחים להישאר בגדלותם. עם ישראל הוא מדרגה של נצח. זאת אומרת, גם כשאצלנו יש לפעמים טעויות, כמו הטעות של שאול המלך, זאת הייתה טעות מאוד גדולה, הוא לא מילא את הוראות הבורא, ששלח את שמואל לצוות אותו על המצווה הזאת של מלחמה בעמלק. תגיד, טוב, אז זה עבוד, נכון? עבוד. אומר לו שמואל לשאול, חבל, היית יכול להיות השליח לקיים את המצווה הזאת, היית יכול להיות השליח, אבל אתה לא מילית את שליחותך. אז מה יהיה עכשיו? נצח ישראל לא ישקר. למרות שאתה לא הצלחת, עם ישראל ימשיך את ההיסטוריה שלו. ההיסטוריה שלו תהיה ארוכה, ולפעמים יש בה הצלחה, ולפעמים לא מצליחים עד הסוף. מתייאשים? לא מתייאשים. ממשיכים. זה מה שאומר עכשיו שמואל לשאול. כי בטח העם עכשיו שומע שלא עשו מה שצריך. נכון? וגם שאול האשים את העם בזה, שהעם חמל על הצון, על הרכוש של המלך.
התפקיד של המלך זה לא להסכים לכל מה שהעם רוצה ומבקש. תכף אנחנו נראה את זה. זה לא מתאים. אבל מכל מקום, מה אומר שמואל מיד? הוא אומר, בסדר, נכון. אתה לא עשית מה שצריך. חבל. אתה איבדת עכשיו את הזכות שלך להמשיך להיות המלך, להניג את העם. אתה איבדת את זה. כן, הקדוש ברוך הוא לוקח ממך עכשיו את המלכות, אבל מה עם עם ישראל? נצח ישראל לא ישקר. ההיסטוריה שלנו תמשיך. אסור לנו, אנחנו, עם ישראל, אסור לנו לראות נפילה, כישלון, כדבר סופי, חס ושלום. אף פעם זה אצלנו לא סופי. גם אם אצלנו לפעמים יש טעות, ויש נפילה, ויש כישלון, אנחנו יודעים שזה זמני. מאיפה למדנו את הדבר הזה? למדנו את זה מפסוק בנביא עמוס. אני אגיד לכן באיזה הקשר. במסכת ברכות שואלים למה דוד המלך, כשהוא כתב את המזמור תהילה לדוד, קוף ממהי, כשאנחנו קוראים למזמור הזה אשרי, אבל האמת שהוא מתחיל בתהילה לדוד, ושמה הוא כתב את המזמור הזה לפי סדר האותיות, א' ב', נכון? שואלת הגמרא במסכת ברכות, למה דוד המלך לא התחיל פסוק באות נון? מלכותך מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור. סומך השם לכל הנופלים, איפה את אות נון? לא כתב אות נון. למה? כי אות נון מרמזת לנפילה. ודוד המלך לא רצה לכתוב במזמור הזה על נפילתם של ישראל, חס ושלום. אבל למרות זה, בפסוק הבא, סומך השם לכל הנופלים, הוא מזכיר את הנפילה, אבל שהשם סומך את הנפילה של ישראל. מאיפה דוד המלך למד שיכולה להיות נפילה? מפסוק, נפלה בתולת ישראל, לא תוסיף קום. זה פסוק מאוד קשה. נפלה בתולת ישראל, בתולת ישראל זה כנסת ישראל, לא תוסיף קום. אוי ובוי. אז הגמרא אומרת שבארץ ישראל זה לא היו קוראים ככה את הפסוק. הפסוק הזה לא היו קוראים אותו ככה. היו קוראים אותו אחרת בארץ ישראל. נפלה בתולת ישראל, לא תוסיף. קום בתולת ישראל. זאת אומרת, לא תוסיף לנפול, אלא תקום. תמיד אחרי נפילה תהיה תקומה. כן? ככה היו קוראים בארץ ישראל את הפסוק מהנביא עמוס. בבבל היו קוראים את הפסוק הזה כדבר קצת מפחיד, כי הנביא, מה הוא אומר? הוא אומר, הנביא היה אומר, יש אפשרות, נפלה, לא תוסיף קום בתולת ישראל. ככה אומר הנביא עמוס בפרק נפלה, לא תוסיף קום בתולת ישראל. אוי ובוי. אבל במערבה, אומרת הגמרא, בדף דלת עמוד ב' במסכת ברכות, היו קוראים את הפסוק אחרת, היו קוראים את הפסוק ככה, נפלה ולא תוסיף לנפול. עוד, ונפלה ולא תוסיף לנפול עוד. קום בתולת ישראל. לא אומר, קוראים את הפסוק אחרת. היא לא תיפול עוד, אלא היא תקום. היו פשוט מחלקים את המילים בפסוק בצורה אחרת. נפלה, לא תוסיף. קום בתולת ישראל. אז מה אומר בעצם שמואל לשאול המלך? הוא אומר לו, תדע לך, שלמרות שאתה נכשלת ולא עשית את המצווה עד הסוף,
אין מה לדאוג. למה? כי נצח ישראל לא ישקר. אז מה שלא עשית, יבואו אחריך ויעשו את זה. זה כלל גדול. בסוף, קום בתולת ישראל. בסוף, עם ישראל יקום. גם אם הייתה נפילה, הוא יקום. אצל העמים אחרים יכולה להיות נפילה בלי תקומה. אבל בעם ישראל, גם אם יש נפילה, תבוא אחרי התקומה. אבל רוצה שמואל להסביר לשאול מה גרם לנפילה. למה שאול נכשל? וזה הוא מסביר לו בכמה פסוקים קודם. ויאמר שמואל, פסוק י"ז, בספר שמואל א', פרק ט"ו, פסוק י"ז. ויאמר שמואל, הלו, אם קטון אתה בעיניך, ראש שבטי ישראל אתה, ואם שכחה אדוני למלך על ישראל. מה מסביר שמואל לשאול? הוא מסביר לו את מקור הטעות. הטעות שלך נבעה מזה שחשבת שאתה קטן. מה זה נקרא הקטן? הוא המלך. כן, אבל מה, אני אהרוג את המלך של עמלק? באמת, המלך של עמלק הוא מנהיג, נכון? לא שייך להרוג את המנהיג. מנהיגים לא הורגים. הם אולי לא נוהגים נכון, אבל בכל זאת, יש להם מעמד של מנהיג. צריך לדעת שכדי להילחם ברע עד הסוף, אנחנו צריכים לדעת שאנחנו גוי טוב. כעמך, כישראל, גוי אחד בארץ. אבל איזה גוי? מה שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, גוי גדול, עם ישראל, הוא גוי גדול. הוא לא עם קטן. אז לפעמים יש לנו ענווה כזאת, שאנחנו לא רואים את עצמנו מספיק גדולים, כדי לעשות דברים גדולים עד הסוף. זה מה שעכשיו מזכיר שמואל לשאול. זה, אתה לא יכול לראות את עצמך כקטן. אתה חייב לראות את עצמך כגדול. לא מצד הגאווה. ודאי, שאול המלך היה אדם ענב מאוד. מאוד מאוד ענב. אבל אתה, כמי שעומד בראש שבטי ישראל, אתה לא יכול לראות את עצמך כקטן. אתה חייב להרגיש את עצמך מאוד גדול. מספיק גדול כדי להילחם בעמלק עד הסוף וגם להרוג את המלך שלו. אין אפשרות להסתכל כשאדם ממלא תפקיד. הוא צריך להיות מאוד ענב. זה בינו לבין עצמו. אבל מה מזכיר שמואל עכשיו לשאול? וימשכך השם למלך על ישראל. התפקיד שלך כמלך, זה לא כי אתה לקחת אותו, כי הקדוש ברוך הוא נתן לך אותו. זה בא מהשם, יש לך שליחות אלוקית, וכמי שהולך למלא שליחות אלוקית, אתה לא יכול להרגיש קטן. ולכן הוא מתחיל לומר, אלו, אם קטון אתה בעיניך, אסור לך להרגיש קטן. אסור. אתה חייב לראות את עצמך כמי שעומד בראש, גוי גדול, ולעשות דברים גדולים. הטעויות באות בדרך כלל מזה. למשל, לפעמים האדם חוטא, עושה דברים מאוד לא יפים. למה הוא עושה דברים מאוד לא יפים? למה הוא מתנהג בצורה כל כך לא יפה? לא בצורה מכובדת. למה? כי הוא קטן בעיני עצמו. ולכן, אין לו בעיה לעשות דבר שגורם ביזיון. זה ביזיון מה שאתה עושה, זה לא יפה. זה לא מתאים, איזה הוא מכובד. אתה צריך להיות מכובד בעיני עצמך. אדם מכובד לא עושה דברים כאלה. אז מה קורה לאדם לפעמים לחטוא וליפול ולעשות דברים מאוד מאוד לא מכובדים?
כי הוא לא רואה את עצמו כמי מספיק גדול, כמי שמספיק חייב לגדלותו. אתה יודע לך, אתה חייב להיות גדול בעיני עצמך, כי נבראת בצלם אלוקים, כי אתה שייך לעם ישראל שנקרא גוי גדול. וככל שהאדם יהיה יותר מודע לגדלותו, הוא לא יעיז לעשות דברים כאלה לא יפים, טנטנים, לפעמים יותר, הדברים יותר קרובים להתנהגות באמית מאשר להתנהגות אנושית, קל וחומר אלוקית. אז אנחנו צריכים ללמוד מזה משהו. אנחנו לא גמרנו להבין כמה גוי גדול אנחנו, זה בוודאי. לכן המהר"ל החליט לכתוב את הספר הזה נצח ישראל, למה? כי הוא יסביר לנו שעברה עלינו גלות מאוד מאוד קשה. הספר הזה מדבר על הגלות האחרונה, גלות אדום. בגלות הזאת, הארוכה כל כך והקשה כל כך, התרגלנו לראות את עצמנו כקטנים. זאת הייתה הפגיעה העיקרית. הפגיעה העיקרית שהייתה בנו במשך הגלות האחרונה הזאת, היא הייתה פגיעה לראות את עצמנו כאנשים קטנים, כעם קטן, כעם שאין לו יכולת. וזה היה המאבק בין כמובן עשיו ויעקב אבינו. שעשיו, הוא ראה את עצמו כמי שבעל הכוח, כמי שחזק, וכמובן, מתוך זה, ברור שהוא דאג לזה שעם ישראל ירגיש הכי קטן שלו. עכשיו, שהסתיימה הגלות, הסתיימה תקופת הגלות הזאת, אנחנו חייבים לחזור להבין ולהאמין בגדלות שלנו. אז לכן אומר שמואל לשאול, אתה לא יכול לראות את עצמך כקטן, זה טעות. בגלל זה לא הרגת את המלך. ובגלל זה המלך ימשיך. והנה אנחנו בוקשים אותו עם אמן. אבל מי לא מסכים להשתחוות לאמן? מרדכי איש ימיני, כי מרדכי הבין שהוא יש לו תפקיד. לא להתכופף מול אמן. הוא בא לתקן את הטעות של שאול. לא להיות קטן. מול הרע אסור להיות קטנים. אנחנו חייבים להיות גדולים. עכשיו נתחיל עם הספר עצמו. בפרק הראשון, המהר"ל בא להסביר לנו איך נלמד, איך נבין מהי גאולה. ויש לו שיטה מיוחדת למהר"ל להסביר לנו מהי הגאולה. אני קורא את הפסקה הראשונה לאלה שיש להם את הספר נצח ישראל, הם בוודאי יכולים לפתוח בפסקה הראשונה, אבל אם לא, אני אקרא עכשיו לאט, כי פה מיד בהתחלה המהר"ל מסביר לנו שיטה. מה השיטה? כאשר הדבר הטוב נודע מאפקו ידיעה אמיתית. וכן כל הדברים נקנה הידיעה בהם מן ההפך. כי מן מראה השחור יכול לדעת מראה הלבן שהוא אפקו. מסביר המהר"ל כלל מאוד גדול. הכלל אומר ככה, שכדי להכיר את האור, צריך להכיר אותו מתוך חושך. כדי להכיר את הלבן, צריך להכיר אותו מתוך שחור. והוא אומר שהשיטה הזאת היא השיטה היחידה שמאפשרת לאדם להגיע ולהבין דברים עד הסוף, ונראה אחר כך בהמשך איך זה קשור לעניין הגאולה, שלגאולה האחרונה מוקדש הספר הזה.
למה המהר"ל סובר וטוען שאפשר להכיר את הדברים באמת שלהם רק מתוך שלומדים אותם מן ההפך שלהם. העיקרון אומר ככה, המהר"ל מסביר לנו שההפכים נפגשים. זאת אומרת, אם אני רוצה להבין דבר מתוך מהותו, יש לי קושי כי כל הבנה דורשת הגדרה. בלי הגדרה אין לאדם תפיסה. הגדרה זה מלשון גדר, זה מלשון גבול. כלומר, אם אני רוצה להבין דבר מסוים, דבר טוב מסוים, אני חייב לדעת מה הגבולות שלו, מה הגדרים שלו, מה הגדרתו. מה הגבולות של דבר טוב, דבר רע. הרע הוא הגבול שמצמצם את דעת הטוב. ולכן, אם אני רוצה להבין מהו הטוב, אני אסתכל בגבולות. אם אני למשל רוצה, גם באופן פשוט גיאוגרפי, אם אני רוצה לדעת... אם אני רוצה להבין איפה ארץ מסוימת, צריך לדעת מה הגבולות של אותה. על ידי שאני אדע את הגבולות של אותה ארץ, אני אדע מהי הארץ. בלי לדעת את הגבולות, אתה לא יכול לדעת מהי אותה ארץ. היא מוגדרת על ידי גבולותיה. הגבולות של הטוב זה הרע. כלומר, כשאתה מתבנן בגבולות של דבר מסוים, אתה תוכל לעמוד על הערך של הדבר המסוים הזה. מה הגבולות של האור? החושך שמסביב לאור. מה הגבולות של הלבן? לבן. אם אתה מסתכל על הצבע הלבן, איך תגדיר את הצבע הלבן? הלבן זה בעצם אור שהוא מוחלט, הוא אין סופי. האור הלבן הוא אור מוחלט, אין סופי. איך אני אגדיר את האימצות של האור? כדי להגדיר את האימצות של האור, אני צריך לדעת גבולותיו. כלומר, איפה שאין אור, שמה אני יודע שהאור נגמר. ואני יודע שמה שנמצא בתוך הגבולות של השחור, של החושך, המקיף את האור, אני אדע ששם האור נמצא. ככה יש לנו הבנה של הדברים בעולם שלנו. גם בעולם המעשי, החומרי, וגם בעניינים רוחניים. אני חייב תמיד להסתכל על הדבר לפי ההפך שלו. ההפך שלו יחדד אצלי את ההבנה של הדבר עצמו. למה חשוב מאוד למערה להסביר את זה ולהגדיר את זה? כי ככה הוא רוצה להסביר לנו מהי גאולה. אנחנו יכולים לדבר על גאולה, נכון? אנחנו נוגעים במושג הזה שנקרא גאולה. אבל מה זה בעצם גאולה? מה זה אומר? מה אנחנו הולכים להרוויח במרכאות? מה אנחנו הולכים להרוויח מהמושג שנקרא גאולה? אומר המהר"ל, כדי להבין את מושג הגאולה, אתה צריך להבין מה לא היה טוב כשלא הייתה גאולה. אם אתה לא תבין מה היית חסר כשלא הייתה גאולה, אז כמובן, אנחנו לא נוכל להבין מהי גאולה. חייבים להבין מה היה חסר. לכן, אומר המהר"ל, מי שרוצה להבין מהי גאולה, במה התעסק, בלהבין מה הייתה גלות. כשאני אבין
ממה סבלנו כשהיינו בגלות, יהיה לנו הרבה יותר קל להבין מה נרוויח כשנגיע לגאולה. והוא נותן שלוש הגדרות לגלות. הגדרות האלה הן מאוד מאוד חשובות, כי הן בדיוק מסבירות לנו למה השתוקקות לגאולה. אחד, אין דבר בעולם שאין לו מקום. מקום זה סוד קיומו של כל דבר ודבר. אין לך דבר שאין לו מקום. מקום זה מן המילה קיום. המילה מקום היא מן המילה קיום. השורש של המילה מקום זה קוף מם. דבר זה מה שמאפשר לדבר לקום, לעמוד, להיות. אם למשהו אין מקום בעולם הזה, אז הוא לא קיים. כדי להיות קיים, כל דבר חייב מקום. האדם צריך מקום. בלי מקום, אין לו איפה להיות. אם אין לו איפה להיות, הוא לא יהיה. זה דבר מאוד מאוד פשוט, צריך להבין את זה. ואנחנו, כשאנחנו מתבוננים על המציאות של העולם שבו אנחנו חיים, מה אנחנו שמים לב? אנחנו שמים לב שלא כל דבר נמצא בכל מקום. יש ארצות שיש בהן צמחים ובעלי חיים מסוימים, והם לא קיימים במקומות אחרים בעולם. המקום הוא באמת שייך לעצם מציאותם. בלי שיהיה מקום מיוחד להם, הם לא היו קיימים. המקום כמובן הוא כולל כל התנאים הסביבתיים שיאפשרו לדבר להתקיים. אבל זה קודם כל מקום. המקום הוא בצפון או בדרום, במזרח או במערב. המקום הוא בים או ביבשה. זה צריך להבין. ולכן הקדוש ברוך הוא נקרא מקום. למה? כי כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הדבר הראשון שהוא עשה זה שהוא נתן מקום. אם הקדוש ברוך הוא היה ממלא באופן אינסופי את כל המציאות, אין מקום לכלום. שום דבר לא קיים. מה שדבר יכול להיות קיים, כי הקדוש ברוך הוא הסכים לתת לו מקום. לכן אומר המהר"ל, דבר ראשון, חייבים להיות מודעים לערך של המקום. אם דבר יוצא ממקומו, בדרך כלל הוא מתבטל. אם האדם יוצא מכדור הארץ, הוא מתבטל. רק כשמנסים בהרבה מאמצים לשחזר לו תנאים של כדור הארץ, הוא יתקיים מחוץ לכדור הארץ. אבל באופן עקרוני, מקום קיומו של האדם הוא בכדור הארץ. מה אנחנו מבחים כל בוקר? ברוך אתה השם, רוקה הארץ על המים. אם לא הייתה לנו קרקע, לא הייתה לנו ארץ מתחת לרגליים, לא היינו יכולים להתקיים, כי אנחנו לא דגים. המקום של בני אדם זה על הארץ, מקום של הדגים במים. נכון? אומר המהר"ל, מה הדבר הראשון שקרה לנו בגלות? שיצאנו מן המקום. המקום הראוי לנו, המתאים לנו, הוא ארץ ישראל. זאת הידיעה הראשונה שאברהם אבינו קיבל. לך לך אל הארץ אשר אראך. אתה חייב להגיע לארץ שמתאימה לך. אם לא תגיע לארץ שמתאימה לך, אתה לא תתגלה. לך לך, לעצמך. כשאברהם אבינו הלך לארץ ישראל, הוא הלך לעצמו, כדי לגלות את
העצמיות שלו. לך, לך, לעצמך. הקדוש ברוך הוא, דבר ראשון, מה מגלה לאברהם אבינו? המקום שלך זה לא אור כשדים, המקום שלך זה לא חרן, המקום שלך זה ארץ כנען. זה ארץ ישראל. כל דבר צריך מקום. בגלות, גלינו מארצנו. ככה אנחנו אומרים. גלינו מארצנו. פה שואלים אותי, הרי עם ישראל, הוא לא נוצר בארץ ישראל. הוא נוצר... נכון? אז לכאורה זה שאלה לגבי מה שעכשיו הסברתי. איך אתה אומר שהמקום של עם ישראל זה בארץ ישראל, זה המקום שלו? איך המהר"ל אומר דבר כזה? הרם ישראל הוא נוצר בארץ ישראל. התשובה לשאלה הזאת, שאלה מאוד חשובה, התשובה לשאלה הזאת, הגרעין שלנו הוא גרעין ארץ ישראל. אברהם אבינו עשה מהלך של עזיבת הגלות להגיע לארץ ישראל. יצחק אבינו כבר אסור לו לצאת מארץ ישראל. הוא עולה תמימה. כלומר, דבר ששייך לארץ ישראל באופן אקסקלוסיבי, בלעדי. אסור לו לצאת מן הארץ הזאת. הוא שייך למדרגה שלמה. עולה תמימה. יעקב אבינו עוזב את ארץ ישראל רק בגלל שעשיו רודף אחריו. מאונס, לא מרצון. לא מרצון. אבותינו לא יצאו מן הארץ מרצון. הם יצאו מן הארץ באונס. אברהם אבינו, כמובן, הוא התחיל באור כשדים. אבל ההיסטוריה שלו זה להגיע לארץ ישראל, יצחק אבינו ההיסטוריה שלו זה רק ארץ ישראל, ויעקב אבינו ההיסטוריה שלו זה לעזוב את ארץ ישראל רק מאונס. 12 השבטים בונים את העם פה בארץ ישראל, ויש לו בן שנולד בארץ ישראל, בנימין. ולכן בנימין הוא זה שיכול להילחם בעמלק. איזה יתרון יש לבנימין? כי הוא נולד בארץ ישראל, הוא ארץ ישראלי. ואנחנו אחר כך כעם יוצאים ממצרים מיד על מנת לחזור לארץ ישראל, למקום ש... בו אבותינו היו. וכשאנחנו באמת חוזרים למקומנו מיד, אנחנו מתחילים לתפקד כעם. אני רוצה להסביר. לפי השאלה ששאלו אותי, הרי אנחנו נוצרנו כעם במצרים. נכון, אבל אנחנו לא פועלים כעם. כשיצאנו ממצרים 40 שנה במדבר, אנחנו לא פועלים כעם. מתי אנחנו פועלים כעם? מתי מתגלה הישראל שבנו? רק בארץ ישראל. בארץ ישראל אנחנו נלחמים, מצליחים, כובשים את הארץ. בארץ ישראל יש לנו נביאים. בארץ ישראל יש לנו מלאכים. בארץ ישראל יש לנו את בית המקדש. במדבר 40 שנה אנחנו באינקובטור. אנחנו לא פועלים, אנחנו אינקובטור. מקבלים מן ומים בצינורות, כמו באינקובטור. אנחנו לא פועלים כעם. כדי לפעול כעם, אנחנו חייבים להגיע לארץ ישראל. זה הדבר הראשון. מה הדבר השני אומר המהר"ל? הדבר השני זה עניין הפיזור. מה ההסבר? מה הכוונה? בגלות, בזמן הגלות, לא בזמן הגאולה, אנחנו
מפוזרים. מפוזרים זה אומר שאנחנו לא חיים ביחד. אנחנו עם, אבל לא חיים ביחד. משל, למה הדבר דומה? לאדם שכל החלקים שלו מתפרקים. ידיים, רגליים, הכל מפורק. אז הוא לא יכול לתפקד. אנחנו לא יכולים לתפקד. איך אנחנו מתפקדים? כשאנחנו לוקחים את כל החלקים ומחברים אותם להיות אדם אחד. מה זה אדם אחד? אדם אחד זה עם. עם ישראל הוא כמו אדם אחד. בזמן שאנחנו בגלות, אנחנו בעצם מפורקים. ואומר המהר"ל, זה המצב שמאפיין את הגלות. כאן שאלו אותי, הרי כן נלחמנו נגד עמלק, למרות שלא היינו עם. שתי תשובות בדבר. דבר ראשון, כשיצאנו ממצרים, נלחמנו נגד עמלק, לא כי אנחנו הלכנו לתקוף אותו, אלא כי הוא בא לתקוף אותנו. זאת אומרת, היוזמה של המלחמה לא מצידנו, אלא היוזמה למלחמה מצידו, שלו, של עמלק. אנחנו צריכים להיות היוזמים של המלחמה נגד הרע, לא המגיבים. דבר ראשון. דבר שני, במלחמה נגד עמלק, בזמן שיצאנו ממצרים, לא הייתה מלחמה של כל העם. יהושע לקח 1,000 אנשים מכל שבט. בזה נגמר הסיפור. העם לא נלחם. זאת לא הייתה מלחמה כללית של עם ישראל בעמלק כעם. ולכן, מה אנחנו לפי הרמב״ם, פרק ראשון, לומדים בהלכות מלכים? מצווה הראשונה למנות מלך, כדי שנהיה עם, נתפקד כעם. מתי? אחרי כניסה לארץ. אחרי כניסה לארץ, אומר הרמב״ם, מצווה למנות מלך, כדי שנתפקד כעם. לכן מלך. אחרי זה, מצווה שנייה, להילחם בעמלק, כמלך. כעם, עם מלך, זאת אומרת מלחמה כללית, לא כמו בזמן יהושע, שזה הייתה מלחמה של המובחרים. גם מרדכי נלחם נגד עמלק, גם מרדכי. אבל פה אנחנו מדברים על המלחמה של כל עם ישראל ברע שיש בעולם, כעם. זה חייב אותנו קודם כל להיכנס לארץ, דבר שני, לתפקד כעם עם מלך. דבר שלישי, למרות שנלחמנו נגד עמלק כשיצאנו ממצרים, לא גמרנו את המלחמה. עובדה שפתאום, אחר כך יש לנו את עמלק. איך יש לנו את עמלק? אם אנחנו נלחמנו כשיצאנו ממצרים, איך יש לנו אחר כך את עמלק? ויחלוש יהושע את עמלק. הוא רק החליש אותו. כי כדי לחסל את הרע הזה שנקרא עמלק, לחסל אותו מן העולם, צריך שיופיע עם ישראל כעם אחד, ומי כעם אחד, כישראל גוי אחד, עם כל הכוחות שלו, עם כל הסגולה שבו. הדבר השני, אם כן, צריך להיות תיקון של הפיזור. ולכן, קיבוץ גלויות. קיבוץ גלויות זה לא לוקסוס, שיבואו יהודים לפה. ברור שזה טוב ליהודים. היום, מי לא מבין את זה? שהרבה, הרבה, הרבה יותר כדאי לחיות פה, מאשר בגלות, מפוזרים בין העמים. שום דבר לא יחליף את החיים שלנו כעם. כי העם פה דואג, הוא דואג לחיים של כל אחד. למה? למה הוא כל כך דואג לחיים של כל אחד? כי העם מרגיש שכל אחד הוא חלק מהאיברים שלו,
מהאצבעות שלו, מהתאים שלו. יש, ברור בגויים, גם יש דאגה לבני אדם, אבל יש הבדל מאוד גדול, כשאתה סתם דואג לבני אדם, וכשאתה דואג לבני אדם, כי אתה מרגיש שהם חלק ממך. בקיבוץ הגלויות, עם ישראל מרגיש שכל אחד ואחת הוא חלק ממנו, ולכן הוא יילחם להציל אותו. הוא ידאג לו, כי הוא מרגיש שזה כואב לו, כמה חסד, כמה טוב אנחנו עכשיו רואים בימים האלה, שכל אחד ואחת מאיתנו דואג לשני, מוכן לעשות הרבה דברים בשבילו, לטובתו. זה מיוחד לנו כעם, כי אנחנו חזרנו לחיות כעם. הדאגה הזאת שאנחנו רואים שיש בתוך העם, שאנשים שמתנדבים ועוזרים ופועלים ועושים המון דברים לטובת השני, זה לא רק דאגה אנושית רגילה. זו דאגה שבאה מהתחושה, מההרגשה, שאנחנו כאן כעם. מה היה לנו במשך אלפי שנות גלות? לא יכולנו לדאוג לאחרים. הלוואי וכל אחד היה מצליח לדאוג לעצמו. לא היה לו כוח, לא הייתה לו אפשרות לדאוג לאחר. כי רק כשאנחנו מאורגנים כעם, כגוף אחד, יש לנו את הכוח לדאוג לכל אחד. כמו שאנחנו עושים פה. שאלו את היהודים עכשיו מה קורה איתם בכל מיני מקומות בעולם, ויגידו לכם איזו הרגשה יש להם. שבאמת, לא מרגישים שמישהו איתם, לא מרגישים שמישהו דואג להם. והיחידים שיכולים לעשות את זה באמת זה עם ישראל כעם. רק הם יכולים לעשות את הדבר הזה. דבר חשוב מאוד, משמעותי מאוד הדבר הזה. אנחנו צריכים להיות מודעים לזה. כמו שהירושלמי אומר, שכל יד דואגת ליד השנייה. אם יד אחת נפגעת, היד השנייה דואגת לה, מטפלת בה, עוזרת לה. נכון? אז זה מה שאנחנו חייבים עכשיו להרגיש, זה מה שאנחנו עכשיו חייבים לחוש את הדבר הזה. אז זה, בזמן שהיינו בגלות, את זה היינו חסרים, מאוד חסרים את הדבר הזה, היינו מאוד מאוד חסרים. אנחנו צריכים להיות מודעים לזה. מהו הדבר השלישי, אומר המהר"ל? שבזמן שהיינו בגלות, היינו חסרי עצמאות. למה זה כל כך חשוב? למה עניין העצמאות הוא דבר כזה קריטי? למה כשהיינו בגלות היינו חסרי עצמאות? אז מה נרוויח בזה שעכשיו, כשאנחנו בגאולה, אנחנו מרגישים עצמאות? כי בלי עצמאות אי אפשר לגלות עצמיות. למה האדם קשה לו כל כך להיות בבית סוהר? למה? כי בזמן שהוא בבית סוהר, הוא פשוט לא יכול לגלות את הכוחות שלו. אומרים לו, אתה יכול לחיות פה. נותנים לך לאכול, נותנים לך לשתות, נכון? נותנים לך איפה לישון, כל זה תקבל, אין בעיה. זה נכון, כל זה תקבל, אין בעיה, אבל דבר אחד אתה לא יכול לעשות. אתה לא יכול ליצור. אתה לא יכול לפעול. זה, אתה לא יכול לפעול, אתה לא יכול ליצור. לא ניתן לך, זה נקרא בית סוהר. הבית סוהר זה בדיוק המצב הזה. זה המצב שבו אדם מבטלים את כוחות החיים שלו.
זה כל העניין של הבצורות. ביטול, הופעת, כוחות החיים שלו. כשיש לנו עצמאות, אנחנו יכולים לגלות את כוחות החיים שבנו. אנחנו יכולים לגלות את זה. יש לנו את הכוח לגלות את זה, להופיע את זה. אנחנו יכולים להבין את זה, אם זה נכון לגבי הפרט, כמה זה נכון לגבי הכלל. כשאנחנו נמצאים תחת שלטון אחר, אנחנו נמצאים תחת שלטון של מי שבעצם עם, שהוא רוצה שכוחות החיים שלו יתגלו, לא כוחות החיים שלנו. יכול להיות שהוא אפילו ייתן לנו לחיות, יכול לנהל את החיים שבאופן אינדיבידואלי, כמו שכל אחד רוצה, אתה רוצה מקצוע, אתה רוצה להיות עורר דין, עורר דין. אתה רוצה להיות רופא, תהיה רופא. אין בעיה, אתה יכול. אבל מה אנחנו רוצים שפה יתגלה אצלנו? מה שאנחנו מאמינים בו. אתה חי אצלנו, נכון? אם אתה חי בצרפת, אנחנו רוצים שמה יתגלה? הכוח הצרפתי. אם אנחנו חיים באמריקה, מה אנחנו, מה אמריקה רוצה שיתגלה? הכוח, כוח החיים האמריקאי, נכון? זה מה ש... זה פשוט. אם אנחנו רוצים שהכוח הישראלי יתגלה, חייבים עצמאות, חייבים שבאופן אמיתי, טיפוסי, כוחות החיים האלה יתגלו, וזה צריך עצמאות, זה דבר פשוט. כל עם, למה כל עם מחפש עצמאות? למה הוא מבקש עצמאות? כדי שיגיד, אני רוצה לגלות את הכוחות שלי, באופן אישי, כוחות שלי, המיוחדים לי, זה מה שאני מבקש. נכון? וכל עם יש לו סגולה, וכל עם יש לו את מה שנקרא הגאון שלו, כוח החיים שלו. זה מה שהוא רוצה לגלות, נכון? עכשיו, כשאנחנו נמצאים אצל אחרים, ברור שכוח החיים שלנו משועבד להם, ואנחנו תורמים להם, אבל בהצלחתם שלהם, כעם, ולא בהצלחתנו שלנו, כעם. הישראליות שבנו לא יכולה להופיע. הערך הזה שנקרא, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו, לא יכול להופיע. כי אנחנו לא עצמאים. כן, אני יכול לפעול, אני אזרח כמו כל האזרחים. נכון, אתה אזרח כמו כל האזרחים, על פי מה? הקביעה של ערך החיים לפי העם שאצלו אתה חי. אתה חי בגרמניה, צריך להתגלות הכוח הגרמני, הכוח הרוסי, הכוח הפולני, הכוח המרוקאי, לא הכוח הישראלי. זה יהיה מוזר שהכוח הישראלי יתגלה בארץ אחרת. פעם אחת הייתי באירוע גדול שעשו לכבוד החיילים הבודדים שבאים מכל מיני מקומות, יהודים באים מכל מיני מקומות בעולם ומתנדבים להיות חיילים. איפה? פה בארץ ישראל. הם מתנדבים להיות חיילים פה בארץ ישראל. הם נקראים חיילים בודדים, כי אין להם משפחה, עזבו את הכל. פגשתי אחד כזה, והוא נפצע במלחמה, שאלתי אותו, תגיד לי, למה התנדבת? למה אתה נכון כאן? למה? אז הוא אמר לי, אני הייתי בחוץ לארץ, אני ראיתי שיש אנטישמיות, רציתי להילחם נגד האנטישמיות, אבל הבנתי, המלחמה שלי לא יכולה להצליח, כי אני חי אצל האחרים.
אם אני רוצה באמת להצליח ולהילחם, אני חייב לעשות את זה איפה? כאן, בעם שלי, בארץ שלי. פה אני אגלה את הכוחות האמיתיים שיש לי. וככה הוא הרגיש וככה הוא עשה. הוא בא נלחם פה בשביל העם שלו. לא נגד האנטישמיות שיש בארץ אחרת. גם אם תצליח להילחם נגד שני אנטישמים, יש אלף. הם אומרים, תשמע, אם אתה חי אצלי בארץ שלנו, אתה תחיה פה על פי הכללים שלנו, על פי הערכים שאנחנו מאמינים בהם. לא על פי מה שאתה מאמין בהם. אם אתה רוצה באמת, אתה מאמין בערכים אחרים, אתה צריך לחיות את זה בארץ שלך. לסיכום. אומר לנו המהר"ל, כשהיינו בגלות סבלנו משלושה דברים, אני מזכיר אותם. דבר ראשון, לא היינו במקום המיוחד לנו. דבר שני, היינו מפוזרים ומפורדים. דבר שלישי, לא הייתה לנו עצמאות. גאולה תתקן את זה. היא תחזיר אותנו למקום שלנו, שהמקום שלנו הוא ארץ ישראל. הוא המקום שהקדוש ברוך הוא ברא בשבילנו, כמתאים לנו, לפי המדרגה שלנו. הדבר השני, הגאולה תביא לנו חיבור. קיבוץ גלויות זה חיבור של כל הכוחות. בלי להישאר עם ההגדרות הפסולות של הגלות, של ספרדים, אשכנזים, עניים, יקים, לא יודע, וכל אחד עם ההגדרות שלו. דבר שלישי, אנחנו כאן, הגלות, תביא לנו עצמאות, היא תחזיר לנו את החיוניות של האמונה והדבקות בערך שנקרא ישראל באופן חופשי, משוחרר מכל שיעבוד. בלי זה לא נוכל להיות עצמנו. כמו שאמר הלל הזקן, אם אינני לי, מילי. לי. שבוע טוב, ולהשתמע בעזרת השם בטוב לכל אלה שמשתתפים בשיעורים שלנו. נשתמע ונתראה בקרוב בעזרת השם. תודה רבה על השיעור המעולה. תודה רבה. שבוע טוב, תודה רבה. שבוע טוב. תודה. שבוע טוב. תודה. תודה.